אני אקום לאט מהמיטה, אחבק אותך עוד טיפה, לפני שהיום כך יגנוב, יגנוב אותי. והיום אני אלמד יותר על גופך, אגע יותר בנשמתך, אלמד דרכך מנוחה בזרועותיי. עוד היום אני אלמד טיפה יותר להיות חבר, אמלא את כל מה שחסר בליבך. עוד היום אני אלחם בעומקם של יצריי, אנצח בשבילך עד שתאמרי לי די. על פנייך שוב זולג ידימה, את כל כך קרובה לליבי וחורך חוקה. או יפה, או פנייך שנותן לי תקווה, במגע שלך יש אמונה שלוקחת אותי לעצמי על כנפיים. עוד היום אני אלמד טיפה יותר להיות חבר, אמלא את כל מה שחסר בליבך. עוד היום אני אלחם בעומקם של יצריי, אנצח בשבילך עד שתגידי די. בשיר של מוש, במקור יחד עם אישי לוי. דואט נהדר, מקסים. מוש עם הגיטרה הישנה והטובה. תמיד כיף. מה, נשמע קצת מה החבר'ה פה חושבים? היה נחמד דווקא על הכיסא, זה נוח כזה, אתה יודע, נחמד. כמעט לחצתי. שלומי, תגיד לי, מניסיונך הרע וגם בתור הזוכה של העונה הקודמת, מה אתה אומר על הצמד הזה? מה אני אגיד לך, זה... קודם כל, השיר הזה מאוד מאוד יפה, משה, כתבת, כל הכבוד. תודה. ובכלל, במקור, אתה שר אותו עם אישי לוי, זה בטח כיף גדול. ענק. אבל אני חייב להגיד לכם שהביצוע היה ממש מצוין, לא נופל מהמקור. אני כל העונה אומר עליך דברים טובים, ואני עדיין ממשיך. ואני באמת חושב שאתה ראוי, וכל הכבוד שהגעת לאן שהגעת. תודה רבה, אוהב אותך המון המון, באמת. אביב, אתה הרבה פעמים החמאת למוש על העבודה שלו עם ניב. מה אתה אומר על הדרך שבה הוא מגיע איתו אל קו הסיום, הערב? אני רוצה גם לעצמי לקחת קרדיט גדול, כי אני כבר מההתחלה מאוד אהבתי את ניב, כל התוכניות, גם כשלא האמינו בו כך, אני... נהיה בטוח. אבל אני רוצה לדבר על מוש, שהגיע לעונה, לפה לדה וויס. גיליתי באמת אדם, לא הכרנו לפני זה, אדם מקסים, עם לב ענק באמת, ואין כאלה הרבה אנשים מקסימים, הוא אדם טוב, באמת טוב, ו... גם אחלה מרק הוא מכין. חבל על הזמן. באמת, באמת. איזה מרק. הוא אדם מקסים. אין כאלה הרבה אנשים. כבוד גדול. זה נכון. שריתי, אז באמת גם בתור מנטורית ותיקה, מה יש לך להגיד על המנטור החדש שלנו ועל הדרך שהוא עושה עם ניב? קודם כל, אני חושבת שבאמת החיבור שלהם הוא מדויק, גם בגלל הבחירות המוזיקליות וגם בגלל הדרך שהם עושים יחד. מוש, איש מדהים, באמת יצא לנו ככה להופיע בעבר. אז אני ככה מכירה אותו, והוא באמת איש מדהים וטוב לב, והמרק שלך, איך בא לי עליו עכשיו? והחוף באילת. והחוף באילת. כמה הוא בונה, כמה הוא בונה, די. חבל הזמן. זה הג'יי אחר. הולכים כולנו, הולכים כולנו, תזכרו את זה. בטח, בטח. וניב, מתוק אמיתי, הוא הגיע אלינו. הגיע. הוא הגיע אלינו מסוגר, ביישן כזה, ומשהו ככה נפתח לאורך כל העונה.
פחות מופנם, יותר פתוח, יותר זקוף. גם הייתה לנו איזו שיחה ככה לפני איזה שבוע בחזרות, ואני שמחה שהפנמת את מה שאמרתי לך, ואני מבסוטית ממך, כל הכבוד. תודה רבה. בוש, משהו שאולי חשוב לך להגיד לקהל שעכשיו רואה אותנו ומצביע? האמת, אני מורגש מאוד מהמנטורים, דבר ראשון, וזה באמת היה לי כיף גדול לעבוד איתכם, באמת. זה אולי הפרק הכי מיוחד שהיה לי בעולם הזה. לגבי ניב, אני דווקא רוצה להגיד לך שבאמת הכנסתי אותך עם השיר הזה, נעליים מאוד גדולות של אישה לוי, ועברת איזה מדהים, ואני אשמח שבשבועות הקרובים יש לי איזו הופעה חשובה אחת שתבוא. ונבצע את זה ביחד שם. זה נראה לי כבר פרק באמת שמעניין. שלום לכם, גולשי דה וויס ביוטיוב. אני מזמין אתכם להשתתף במצעד היוטיוב שלנו. צפו במתמודד אהוב עליכם ועזרו לו להגיע לראש המצעד. נחצו כאן.